פרק נון חט. קרא וגרון אל תחסוך, כשופר הרם קוליך, והגד לעמי פשעם, ולבית יעקב חטותם. ואותי יום יום ידרשון, ודעת דרכי יחפצון, כגוי אשר צדקה עשה, ומשפט אלוהיו לא עזב, ישאלוני משפטי צדק, קרבת אלוהים יחפצון. למה צמנו ולא ראית? עינינו נפשנו ולא תדע. הן ביום צומכם תמצאו חפץ, וכל עצבכם תנגושו. הן לריב ומצא תצומו, ולהקות באגרוף רשע, לא תצומו חיום להשמיע במרום קוליכם. החזה יהיה צום אבחרהו, יום ענות אדם נפשו, הלחוף כאגמון ראשו, ושק ואפר יציע, הלא זה תקרא צום ויום רצון לאדוני, הלא זה צום אבחרהו, פתח חרצובות רשע, התר אגודות מותה, ושלח רצוצים חופשים, וכל מותה תנתקו. הלא פרוס לרעב לחמך, ועניים מרודים תביא בית, כי תראה ערום וכיסיתו, ומבשרך לא תתעלם. אז יבקע כשחר אורך, וארוחתך מהרה תצמח, והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספך. אז תקרב אדוני יענה, תשבע ויאמר הנני, אם תסיר מתוכך מותה, שלח אצבע ודבר אבן. ותפק לרעב נפשך, ונפש נענה תסביע, וזרח בחושך אורך, ואפלתך כצהריים. ונחך אדוני תמיד, והשביע בצחצחות נפשך, ועצמותיך יחליץ, והיית כגן רבה, וכמוצא מים אשר לא יחזבו ממיו. ובנו ממך חורבות עולם, מוסדי דור ודור תקומם, וקורא לך גודר פרץ, משובב נתיבות לשבת. אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, לקדוש אדוני מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך, ממצו חפציך ודבר דבר. אז תתענג על אדוני, והרכבתיך על בומותי ארץ, והאכלתיך נחלת יעקב אביך, כי פי אדוני דיבר.